דווקא הצד שנגד... לא, כאילו אתה מנסה, סליח, אתה מגחיך סיטואציות, אתה בא, אם למשל רוב הציבור עכשיו הוא יוצא קהילות אתיופיה, יוצא אתיופיה נגיד, אז אתה תבוא ואתה תתבדח על זה, אתה תיתן פתאום זה, אליו כאן, פתאום פה, ואשכנזים פתאום... רצה מרגול, יצא ביונסה. תלך למחאת ימנים, אז פתאום הכל יהיה כזה פרו-שמאלני כזה, כאילו... המטרה שלי, א' כל אני באמת חושב שהכל צחיק, ובסופו של יום זה נראה שטויות, אבל אני חושב שהכל צחיק, וחייבים, חייבים את הדבר הזה, באמת חייבים הומור בהפגנות, אני מקבל עכשיו גם הודעות, שזה חלק מהעניין של דמוקרטיה, ולא תמיד אני מקבל את זה באהבה, אבל אני באמת חושב שיש לי פה תפקיד לתת זווית אחרת, כי אנשים רואים במהדורות X ו-Y, ואני המטרה שלי לגלות הצביעות, ושמישהו נקלע, שמגלים את הצביעות, זה יוצא מצחיק, שאני בא למישהו ואומר לו, לא יודע, אני מפגין בעד האחים הדרוזים שלנו. אתה מוכן שהבת שלך תתחתן עם דרוזי? מה? זה מצחיק. או שאתה מגיע להפגנה של השמאל, והשמאל, בגלל שיותר קל לצחוק על החזק, אוקיי? זה כמו כל סאטירה. לכאורה, ישראל הראשונה, אם אנחנו רוצים להיכנס לזה, אבל... לא, אני... כאילו ארץ נהדרת, הכל, הרוב בדיחות על... ואני מקבל המון אש על זה, מה אתה צוחק על הכל וזה? ואז אומרים, תגיד לי לארץ נהדרת, תגיד את זה לשליין, תגיד את זה ליהודים באים עכשיו, שהיה את העניין הזה, אתה תגיד, לא. אז הסאטירה שלי, היא באמת באה ממקום אחר, היא באה לצחוק דווקא על האנשים, על החברה, לא על ראש הממשלה תמיד, ולא על החזק בממשלה, אלא... על האנשים החזקים, כי אין מה לעשות, שם אתה רואה את הצביעות. אתה רואה, כל מי שמדבר איתו ממרכז תל אביב, אתה עצמאי, לא, איפה אתה עובד בהייטק, למה אתה פה? רק ביבי. כי זה העניין, זה מה שהפריע לי בהפגנות האלה, כי כולנו פה עצמאים. ואני באמת באתי לפה, ואני, אתה יודע, אני כמעט לא רציני אף פעם, ורציתי להילחם בשביל עצמאים, בשביל עצמנו, ואז ראיתי שבאמת גונבים את המחאה הזאת, וזה הבסה.